שלום לאלי הורוביץ. שלום, שלום, מה שלומכם? תודה. תכף נבדוק. מנכ"ל קרן טראמפ לחינוך, אחד האנשים שמובילים ומשפיעים בתחום הזה בישראל. תשמע משהו, מחשבה שעברה לי בראש בסוף השבוע כשהשיקו את הרכבת הקלה, הרי מדברים על זה כבר שלושה עשורים, ועד שהשיקו את זה באמת יצא לנו הנשמה. וחשבתי על זה שיש מקומות בישראל שבהם כשיש בעיה, אז יודעים לתת מענה מהיר. אפילו ניקח שלוש דוגמאות. יש מסתננים מגבול מצרים, שמים גדר, יש מנהרות חודרות מעזה, שמים מכשול, יש אה, רקטות שעפות, שמים כיפת ברזל. אבל יש תחומים שבהם אה, הבעיות הן לא, לא נפתרות, כלומר, אין פה כיבוי שריפות. אחד זה תשתיות, אפרופו הרכבת הקלה, שם דברים לוקח הרבה מאוד זמן לתקן, והשני זה חינוך. ומאחר ואתה מומחה לחינוך, אני תוהה, האם הבעיות השורשיות שיש לנו במערכת החינוך, ניתנות לתיקון בפרק זמן קצר, או שכל תוכנית שאתה בא ומדבר עליה היא תוכנית לעשר או חמש עשרה שנים, ואנחנו יודעים שכל קריירה ממוצעת של שר חינוך, קדנציה ממוצעת, זה שנה עד שנתיים. שאלה אם בנסיבות האלה אפשר בכלל להתמודד עם הבעיות המרכזיות של החינוך. אתם יודעים, הרבה פעמים, אולי כתירוץ, מסתכלים על החינוך ואומרים, למה להשקיע? אם נשקיע היום, עד שנראה את התוצאות יעברו כל כך הרבה שנים, בטח בשביל דרג פוליטי ש... אתה יודע, אנחנו החלפנו חמישה שרי חינוך בחמש שנים, אתה לא מספיק לתכנן. ובטח לא לבצע וכבר אתה מתחלף. זהו, כי, כי בכל זאת אלי כן השקענו, אחד, השקע, yes yes, אלכו, yes, זה לא שוויתרו על השקעה, תקציבי החינוך רק הלכו no. וגדלו, כסף רק נשפך, ושתיים, גם מה שסמי אמר, בסדר, שרים מתחלפים אבל השדרה הניהולית או, או לפחות הפקידותית הגבוהה נשארת, ו, ועובדה, בנו לא רכבת בכל זאת. אז הנה, מה שאני רוצה להגיד, זה שעובדה, למשל, קחו לדוגמה את חמש uh, יחידות מתמטיקה, כן? הייתה ירידה מאוד גדולה, 40% אחוז ירידה של בוגרי חמש יחידות מתמטיקה, אפשר היה להתעלם מזה ולהגיד אין מה לעשות, להרים ידיים ובכל זאת, הנה, לקחו uh, יוזמה, פעלו ביחד, משרד החינוך והשלטון המקומי וחברות ההייטק וקרנות פילנטרופיות ומנהלים ומורים, והחליטו שזה מספיק חשוב, והוכחנו פה כולנו ביחד שכשאנחנו רוצים, אז אנחנו מצליחים לפלס דרך לעתיד של הילדים שלנו בצורה הרבה יותר טובה ולקדם את מערכת החינוך. אבל אחרת, זה קשור... נקודתי, כי בחרתם קבוצה של ילדים סך הכל טובים ואיכותיים ובעלי כישורים רלוונטיים, בודדתם אותה וטיפלתם בה. המסות לא נמצאות בחמש יחידות, נמצאות לאורך כל שאר התחומים. כן, זה, זה נושא מספיק חשוב, נכון שהוא לא כלל המערכת, אבל הי, עתיד ההייטק וההשכלה הגבוהה והכלכלה הישראלית נמצא על הכתפיים של הילדים האלה במידה רבה מאוד, ואני חושב שזה מספיק חשוב, ואני חושב שגם היה חשוב מאוד לראות שאפשר, לראות הוכחת התכנות. לפעמים כשאתה רואה גרפים יורדים, אתה מרים ידיים ואתה אומר, אין סיכוי, מה אני כבר אוכל לעשות. אבל הנה, אפשר, ולישראל... יש השקעה גדולה מאוד בחינוך, אנחנו כבר משקיעים היום יותר מ-8% מהתוצאה בחינוך, הרבה יותר מאשר מדינות אחרות, החינוך מאוד חשוב לנו, ההצעה לאומית לחינוך גדולה וגם... מהכיס של הנטו, ההורים מוציאים הרבה על חוגים ושיעורים פרטיים וגני ילדים והשכלה גבוהה, זאת אומרת אנחנו עושים הרבה בשביל הילדים שלנו כי החינוך מאוד מאוד חשוב. אז יש תוצאות, זאת אומרת אפשר לראות שבנגישות להשכלה גבוהה ישראל נמצאת בעשירייה העולמית, זאת אומרת יש בקרבנו הרבה מאוד משכילים בהשתתפות, זאת אומרת נשירה, אנחנו רואים אה, הרבה ילדים הולכים לגן ולבית ספר יותר מאשר מדינות בעולם, אבל בתוצאות בממוצע, בפערים, יש לנו דרך מאוד מאוד ארוכה. למה? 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 המשפחה היהודית כל כך uh, יש לה מסורת של uh, באמת אלפי שנים של, של uh, דאגה לילדים, דאגה ל, ל, לחינוך של הילדים. Uh, עובדה, נתת את כל המספרים, כסף אנחנו שמים. איך זה שבסוף התוצאות שלנו כל כך גרועות? זה, זה, זה עניין תרבותי כבר הפך, או, או שיש uh, כשלים uh, מובנים במערכת? מה הסיבות? בקצרה. הבעיה הזאת היא לא בעיה ישראלית, היא בעיה עולמית, ואפשר לראות מה מדינות אחרות עשו עם אותה בעיה. לנו יש באמת יותר ילדים, הריבוי הטבעי בישראל הוא מאוד גדול, אבל אנחנו לא החלטנו מה חשוב לנו. חשוב לנו יותר שהכיתות יהיו קטנות, שהמורים יהיו טובים, שהם ייחסו את כל שלל אפשרויות הלימוד והמקצועות שקיימים בוויקיפדיה. אנחנו רוצים גם וגם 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 וגם, ומשלמים על זה מחיר מאוד כבד, כי אם בחטיבת ביניים היום מלמדים 13-16 מקצועות לימוד, גם גיאוגרפיה וגם תנ"ך וגם מתמטיקה וגם אנגלית, אנחנו לא נצליח להעמיד מורים מעולים. לכל התלמידים בכל המקצועות בשיטה הקיימת. מדינות אחרות אמרו, אנחנו רוצות להעדיף איכות על כמות, אנחנו, הם קוראים לזה, נגיד בסינגפור, ללמד פחות, ללמוד יותר. זאת אומרת, מלמדים פחות מקצועות, עם פחות מורים, אבל מורים יותר טובים, ובכל מקצוע מגיעים לרמת הבנה והעמקה במה שבאמת חשוב. אני חושב שעד שאנחנו לא נגדיר לעצמנו... מה באמת חשוב לנו, אנחנו נישאר קרחים מכאן ומכאן, עם כיתות גדולות. נראה לי שהממשלה הנוכחית, לפחות חלקה הגדול, הגדיר את זה. תורה, מסורת. כן, אני חושב שאחד השדים שיצאו עכשיו מהבקבוק זה השד של הפיצול המגזרי בחינוך. איפשהו בתחילת ימי המדינה אפשרנו לכל מגזר לקיים את בתי הספר שלו, חילוני, דתי, חרדי, ערבי. יש כאלה שרואים בזה ביטוי אפילו מרגש ל... לעיקרון של חופש לחינוך, שנקבע במגילת העצמות, אבל המצב הזה באמת משאיר אותנו ריקים ערכים משותפים, ומה שקורה היום בכיכרות, אנחנו רואים את התוצאה של זה, אני חושב שממשלה תצטרך להיכנס בעובי הקורה ולהחליט אם אנחנו רוצים. ביחד או לחוד. מה זה הכיכרות? אני רוצה רגע אבל להבין משהו לגבי היחס לחינוך. אנחנו מדברים על מערכת מאוד מאוד כבדה, מיליוני תלמידים, מאות אלפי מורים, הרבה מאוד מפקחים בעניינים, ואני תוהה תמיד, את תיארת את הסיפור של המתמטיקה, חמש יחידות, מה המערכת רוצה לעשות? אז היא אומרת, אוקיי, ניקח את המצטיינים, נהפוך אותם ל... מצוינים יותר. הרבה פעמים היא גם אומרת, גם כן בחסות כל מיני עמותות וכאלה, בוא ניקח את הכי חלשים ונעזור להם, נרים אותם כדי שלא נאבד אותם לגמרי. אבל זה פעמון, אני חושב שה-80 נמצאים שם איפשהו באמצע, ובהם אני לא בטוח שיש איזה גוף שמשקיע ואומר, בוא ניקח אותם משש, נביא אותם לשבע או לשמונה. אתה צודק מאוד, אני חושב שמי שיושב בכיתה בשקט, מקשיב למורה, מעתיק מהלוח, מסכם ומשנן למבחן, Uh, הוא בסופו של דבר מי שלא מקבל את uh, תשומת הלב, כי הוא לא מפריע, הוא לא מצטיין. נתת את הדוגמה של חמש יחידות מתמטיקה, אני חושב שמה שראינו שם זה כשממשלה מחליטה מה חשוב לה, וחשוב שהיא תחליט מה חשוב, היא צריכה לנהל את האירוע, לנהל אותו ברצינות. Uh, במתמטיקה, חמש יחידות בתיכון, במשרד החינוך, אם אתה רוצה לדבר עם מי שאחראי על המתמטיקה, היא נמצאת במזכירות הפדגוגית, זה גוף אחד. אתה רוצה לדבר עם מי שאחראי על התיכונים, זאת מחלקה גדולה שנמצאת במינהל הפדגוגי, זה גוף אחר. אתה רוצה לה להביא מורים ולגייס ולהכשיר מורים חדשים, זה נמצא בגוף אחר, שנקרא uh, מינהל עובדי הוראה וכולי וכולי וכולי, וצריך את המחוזות ואת הרשויות ואת חברות ההייטק. הסיפור, האתגר הניהולי פה הוא אתגר מאוד מורכב, ובעידן שבו... כמו שפתחתי ואמרתי, חמישה שרים בחמש שנים, ומנכ"ל משרד חינוך שמתפטר, ואנחנו ערב שנת לימודים, ובמקום להתרגש מהילקוטים שמוכנים ומהילדים שחוזרים, אנחנו עסוקים בשביתה ובחוסר אמון. אני חושב שהאתגר הניהולי פה הוא אתגר ממדרגה ראשונה, זה באמת מערכת הגדולה ביותר בשירות הציבורי, 220 אלף עובדים, וכל בית שני בישראל שולח את הילדים לשם. אני חושב שאנחנו... זקוקים פה ליכולת ניהולית מהמדרגה הראשונה. אז בוא תגיד לי, לשמחתנו או לא לשמחתנו, אנחנו לא המדינה היחידה שמעניקה חינוך לילדים שלה. יש מדינות אחרות, אפשר להסתכל על מה שנקרא best of practice, או מדינות שבהן העסק הזה עובד יותר טוב, ולקחת ול מהם, מהם כיוונים ורעיונות של איך הדבר הזה צריך להתנהל ברמה של ניהול שאתה מדבר, כל השכבות של הפקידים והיועצים וקבלת ההחלטות. אז אפשר לעשות את זה, מה מונע מזה, מה זה, זה הגילדה של, של העובדים שייצאו לשביתה ולא ייתנו להזיז שום דבר? אני, אני לא הייתי ממהר להתחבא מאחורי תירוצים. קח לדוגמה, לא לדוגמה את מחוז אונטריו בקנדה, 5,000 בתי ספר, די דומה לישראל, שני ארגוני מורים מאוד חזקים, הסכמי שכר, אין לנו הרבה תירוצים, אפילו 35% מהתלמידים בכיתה א' הם ילדים למהגרים, זאת אומרת, אני חושב שאל מול אונטריו, אנחנו לא יכולים... Euh, להצטדק ולהגיד שהם כותבים משמאל לימין, אז הם מאוד שונים. והם בכל זאת עשו קפיצה מאוד משמעותית. הם התחילו בדיאלוג. <אז> הם דיברו עם ההורים והמורים ובתי ספר, כדי להסכים ביחד, חשוב מאוד הסכמה ציבורית. להסכים מהם היעדים המשותפים שעליהם מסכימים, ביחד עם ארגוני המורים, לא רק מה השכר ומה התנאים, טוב, אז אלא אז לאן אז רוצים אז ללכת. אז כבר איבדת אותי בלהסכים יחד, הרי אם יש פה <laughs> בעיה, <laughs> לא, באמת, יש פה בעיה, שאני חושב שהיא משליכה על הרבה מאוד תחומים, זה בעיית הון חבר לנהל את הדיאלוג, יכול להיות לבחור בכלל את הערוץ שבו מייצרים דיאלוג, ובכלל את היכולת לבוא ולהחליט מה קורה כשלא מסכימים. הרי בסופו של דבר אנחנו משחיתים את רוב החודשים האלה על סכסוכים בנושא שכר, לא בנושא תפיסות חינוכיות כאלה ואחרות. אז הגיע הזמן לשים על השולחן יעדים חינוכיים וחזון, לאן רוצים לקחת את המערכת. אנחנו חייבים את זה לילדים שלנו. באונטריו, בסופו של דבר הם החליטו, ולמרות תנאי פתיחה לא פשוטים בכלל. כשנראה שביתה בקי� שעוסקת באי הסכמה על תכנים ולא אי הסכמה על תנאי שכר, אז אנחנו נדע שמשהו לפחות חל שינוי. נכון, ואני חייב להגיד שמערכות חינוך שמצליחות בעולם, בעולם המערבי, הם כאלה שיש בהם ארגוני מורים חזקים. זאת אומרת, המחשבה שאם רק היינו מחלישים את ארגוני המורים, מצבנו היה טוב יותר, אני לא רואה בעולם המערבי דוגמאות שבהם המורים הם חלשים. להפך, מורים הם אנשי מקצוע רציניים. זה בדיוק העניין. איזה משקל אתה נותן לעניין התרבותי? כל מי שמגיע למדינת ישראל ומגלה כשהוא בא מחו"ל, איך נראה בית ספר ישראלי, את חוסר המשמעת, את ההיעדר שום כבוד של תלמידים והורי התלמידים כלפי המורה והמנהל או ראש, ראש החטיבה, אנחנו, פה אנחנו באמת יוצאים דופן בכל קטגוריה. כן, אבל אנחנו צריכים גם להיות שמחים וגאים, אתה יודע, זה הכל עניין של בחירה של מילים. אנחנו הרבה פעמים אומרים את המילה חדשנות ויצירתיות ויוזמה כמילים מאוד טובות. שהם הובילו אותנו לפתח את אומת הסטארט-אפ וכלכלה משגשגת, אבל אפשר להשתמש. במילים אחרות כמו חוצפה וחוסר סובלנות וחוסר יכולת לקבל את המוסכמות וזה, וזה בסך הכל בסך הכל תיאור של אותם זה של לא דיון נכון אבל, אותה אבל זה לא דיון סמנטי כשרוצים לבנות רכבת צריך לעשות את זה בצורה מסודרת לצורך העניין כמו שהסינים עושים ולעזאזל לצורך העניין פה כרגע הסטארט-אפ ניישן ולעומת זאת שאתה רוצה לבנות להוציא צוות קרבי לפעולות מעבר לקווי אויב תן להם לאלתר. נכון, נכון. יש מה, אחת התופעות שראינו במבחני... אל תאלתר ותעשה קרחנה בבית ספר, זה לא עובד. כן, אתה יודע, ראינו את זה במבחני, במבחני פיזה, הרבה פעמים, אנחנו לא כל כך מצליחים במבחנים האלה, דווקא היינו אמורים להיות טובים מאוד, כי הם בודקים יצירתיות ויכולות לפתור בעיות מורכבות בתנאים של חוסר ודאות, ומסתבר שתלמידים ישראלים הרבה פעמים חותכים את התור, מה שנקרא, הם לא נשארים בשאלה יותר מדי זמן. אתה יודע, תלמיד גרמני ופיני ויפני בדרך כלל מקדישים 3-4 דקות רק כדי לקרוא את השאלה, השאלות בפיזה הן ארוכות, מורכבות, התלמיד הישראלי מסתכל על הגרף, רץ אל הש כי אנחנו לומדים מבית ספר להתגאות בזה שקראנו את התקציר של מלחמה ושלום והצלחנו במבחן והצלחנו במבחן בלי להתכונן את הסרט. וראינו את זה בסרט יש משהו באמת בתרבות הישראלית לטוב ולרע כן. אנחנו צריכים לחיות עם מה שיש אלי הורוביץ אנחנו נסע לחיות עם מה שיש תודה רבה לך שתהיה שנה טובה לכולם.